מקסימים, זה לא... תודה חברים. תודה. שרק יהיה שקט. תודה. שלום שי עזרא. בוקר טוב. כיוון אחר לגמרי של החיים אתה מגיע. אתה מנכ"ל דור אלון גז, זה נקרא, זו חטיבה מיוחדת, נכון? כן, אנחנו חברת בת של דור אלון, ואנחנו עוסקים בכמה תחומים, אחד מהם זה הגז האוטומטיבי, גז לרכבים. ואתם מציעים למעשה לאנשים לחסוך בכסף, להעביר את המכוניות שלהם לשימוש בגז. זה לא סתם. מתברר שכל השינוי הזה של להפוך מכונית מדלק לגז, קודם כל זה שינוי שגם אני ואת יכולים לעשות עם המכונית, לא הייתה לנו, לא הייתה לי, לך יש. וזה עולה רק 7,000 שקל. הנה קטע מכתבה שולרה על הסיפור הזה. אוקיי. כשמחירי הדלק בשמיים, רבים בוחרים להסב את הרכב להנאה בגז. עלויות הדלק יורדות באופן דרסטי, אבל מעבר ליתרונות יש חיסרון אחד בולט. הבעיה העיקרית היא זה שהוא נאלץ להימנע מכניסה לחניונים תת-קרקעיים מחשש לדליפת גז. על פי הנחיות מכבי האש והמשרד להגנת הסביבה, לבעלי החניונים התת-קרקעיים אסור להכניס כלי רכב כאלה. הסיכון שאיזושהי סיבה תהיה דליפה של הגז, ואז ניצוץ, או שיכול להיגרם מישהו שמניע את הרכב, או מישהו שמעשן סיגריה, יכול לגרום לסכנות שיש במעבר הזה, כי אי אפשר להיכנס לחניון, שבעיניי זה שולי ואידיוטי ובלתי חשוב. אבל אם זה באמת כוח זול, אדוני, איך אנחנו לא עושים את זה בהמוננו, את המעבר הזה מדלק לגז? וכמה זה זול יותר? אז זהו, אני רוצה שנייה רק להתייחס קודם לעניין של החניון תת-קרקעי, שהוא, כמו לכל דבר, יש יתרונות וחסרונות, אחד החסרונות, והוא לא חיסרון מהותי לדעתי. אני נוסע 10 שנים בגז, וזה... אתה יכול קצת להרזות, אתה הולך 200 מטר, מחפש חניון בסביבה, וזה יכול להיפטר. הנושא העיקרי פה הוא בעצם המחיר. מחיר הגז הוא סדר גודל של חצי מעלות הבנזין. חצי מעלות הבנזין. אנשים נוסעים מחוץ לעיר בשביל לקנות קוטג' או עוף בזול, אבל 200 שקל בתדלוק, לתדלוק אחד, או אלפי שקלים בחודש. וזה בטח ירד עכשיו עוד עם כל סיפור הגז שלא? זה גז שונה, אנחנו מדברים, אמנם המקור שלו הוא אותו מקור, אבל הגז הטבעי הוא גז נפחי. יש כבר תוכנית להעלאת הגז הזאת, כבר גם זה פורסם באוצר. יש כל מיני תוכניות באוצר, עושים לנו כל מיני אז זה חוסך 200 שקל בכל תדלוק, אתה אומר, נכון? שזה מטורף, וכל השינוי עולה באמת 7,000 שקל? כן. כל המעבר מדלק... השינוי עולה 7,000 שקל ולוקח לאסף את הרכב משהו בסביבות חצי יום, או נגיד יום בשביל ש... למה אנחנו לא עושים את זה? רגע, תן לי לשמוע, אולי הוא משכנע אותי, אתה מפריע. זה מאוד מאוד פשוט. אחרי שאתה מסף את הרכב בעצם, אתה נוסע ברכב שהוא יש לו גם טענה בגז וגם טענה בבנזין. הבנזין... זה גם וגם? כן, ואם נגמר לך גז אתה יכול לעבור לבנזין באופן אוטומטי. זהו, כל כמה זה בניגוד לרכב החשמלי, שאתה צריך כל הזמן לתכנן את הנסיעה. כל כמה זמן אבל כן צריך לדלק בגז, אותו דבר כמו בנזין. אותו דבר, אין שינוי. סדר גודל של 500-600 קילומטר. עכשיו אני אגיד לך מה הפחד הגדול, אני מניח שגם בשביל... אני אגיד לך מה הפחד שלי, אתה כאילו מסתובב עם בלון גז, זה פחד מוות. זהו, זו טעות רווחת. הגז הוא הרבה יותר בטיחותי מהבנזין. הבנזין, המכל שלו הוא מאוד מאוד דק נפיץ, הגפ"מ הוא נפיץ, אבל הוא מוגן בצורה מאוד מאוד יעילה. זאת אומרת, המכל הוא מפלדה מיוחדת, אם נבדוק את התאונות האלה, סך הכל הגז קיים 40 שנה, אם נבדוק איזה תאונות היו בעולם בעניין הזה, כמעט ואין. ביחס לבנזין שאנחנו יודעים על הרבה רכבים שהתלקחו וקרו כל מיני דברים. אבל חשוב להתמקד במחיר, חבר'ה, המחיר הוא קריטי, זה חצי מחיר. כשעושים את השינוי הזה, אני כבר מדמיין, איזה בלון גז ענק שגומר לי את כל הבגז, כאילו... לא, אז זהו, יש לזה פתרון. היום, אני למשל, אצלי ברכב, לקחנו את הגלגל ספייר, הוצאנו אותו. שמנו במקום הגלגל ספייר... מה קורה אם יש לך פאנצ'ר? אוקיי, אז אני עושה עם קומפרסור למשל, ואם יש לי פאנצ'ר, אני מעלה ונוסע לתחנה הקרובה, או שבמקרה הכי גרוע, אם הלך כל הגלגל, זה גרר. זה לא מחייב? תופס את המקום של... לא מחייב. תופס את המקום של הגלגל ספייר? כן. זה הגודל? כן. היום זה מאוד פשוט. איפה ממלאים אותו? יש פריסה ארצית של 70 תחנות, מממש נהריה, קריית שמונה עד אילת. לדור אלון יש פריסה של 30 תחנות ברחבי הארץ. אוקיי. יש פתרון לציי רכב, ספידומט, אתה יכול לנסוע בעצם באמצעות התקן לחברות. ואיפה עושים את ההסבה הזו לגז? ההסבה אפשר לחפש באינטרנט, יש הסבה לרכב, אפשר למצוא את זה בצורה מאוד מאוד קלה, אז סך הכל גם המוסכי הסבה פרוסים ברחבי הארץ. שואלים אותנו שאלה נורא חשובה. הצופה שרון שואל, חברות שעובדות בליסינג, כן. ויש להם דילים ל3 שנים קדימה. הוא אמר הרגע שיש. לא, אבל יש פתרון היום גם לנושא הליסינג, אמנם חברות הליסינג מתקשות להיכנס לעניין הזה, אבל יש 2 או 3 חברות שנותנו את הפתרון הזה, גם אפשר לחפש באינטרנט. כלומר, לא, אבל אם אני תקוע עם חברה, אז אין מה לעשות. אם אני באיזה חוזה ל3 שנים, אז הם לא יסכימו לעשות. אתה יכול לבקש רשות, אבל זה... יותר מסובך. כן. אוקיי. תחליף, תחזור.
כמה יש כבר אנשים שמסתובבים גז בארץ? יש סדר גודל של 25,000 רכבים. סך הכל זה מאוד מובהק ברכבים גדולים, ג'יפים, רכבים שצורכים הרבה דלק. זה יותר נקי, אני מניח, בלי ויכוח, נכון? זה משהו שחייבים לציין אותו, נושא חשוב, גם נושא איכות הסביבה. משפט סיכום. הגז שאנחנו מדברים עליו הוא נמצא במאגרי גז טבעי. לא מזקקים אותו, לא מחממים אותו במפרץ חיפה או באשדוד. מביאים אותו, הוא ירוק מהמקור שלו ועד הנסיעה בו. והנסיעה בו היא גם ירוקה. 25,000, אולי יהיה 25,000. יכול להיות שאנחנו רואים אחרי השידור מעבירים את האוטו מדלק לגז. אני לא צוחק. זה נשמע מטורף. כן. תודה רבה.